ברוכו הבחירות בארצות הברית, תוכניות טלוויזיה רבות הוקדשו לכך, אחת מהן היא כמובן תוכניתם של לונדון וקירשנבאום. הנה. אומרים שכולם. ירון, טוב לכם. כן, בוטי, מה עשה לך את היום? שלום ירון, מה עשה לך את היום? הנה, אתה מחזיר את הכדור אליי וזה כבר יפי. היום יצא בצרפת ספרו האוטוביוגרפי של ויקטור פאפן, המתאר באופן פיוטי ונוגע ללב את סיפורו של פרח שצומח בגני הטיולרי. מה עשה לך את היום, מוטי? שתף אותי בגנזכי נפשך. היום במזנון של ערוץ 10 הגישו שניצל, היה 10. כמו שאתה יודע, היום התקיימו באמריקה הבחירות בין הטמבל לראש מלון, וכדי לסכם את הבחירות, הזמנו לאולפן את המומחה שלנו לענייני אמריקה, צבי חן יונס. ערב טוב לך, צבי. ובכן, צבי, אחרי מערכת בחירות מתישה, מבישה וסיזיפית, באופן שאינו זכור, באמריקה מאז הבחירות לנשיאות שהתקיימו בין וודרו וילסון לנשיא המכהן דונלד דאק, הייתי רוצה לשאול אותך, הוא באמת נסה לענות בנקודת ראותו של מומחה למיזוגניה האמריקאית, כפי שהיא משתקפת בראי הדורות של עצמי. הוא עוד פעם התחיל, הפקת, התקשרו למתורגמן. אני שואל זאת כי יש הטוענים שבאספקט הבין גזעי נפלה אמריקה היום לדיכומטיה של הבנאלי, לעומת יש כאלה שטוענים ובצדק שלמעשה אמריקה נכנסת היום לעידן בילטרלי חדש. תגיד, לא חבל על המונית שהבאנו את צבי? זה רוב התקציב של ערוץ 10. תרשני גם להכניס פה מילה. מה עכשיו? ירח של ביצה. אני רוצה לשאול את המומחה שלנו, מה המחיר, במובן הארצות הבריטי, האמריקאי, העיקר האמריקאי ישלם, הוא ודאי שואל את עצמו, האם היה נכון לבזבז מיליונים על מערכת בחירות שאין לה לא תחום ולא תוחלת בגנזך האוטומטי בין רקיה לברווז? ירון, יש לך שפכתה להפוך את החביתה פה? מוטי, אומרים מרית, מרית. כן, אם כי אני מבין נכון את שיקחה, הרי שאתם מאלה שמסנגרים על הגישה הרפובליקנית הדוגלת בפדואליה הממולקולת שמתנגד באופן נחלץ לכלכלה הסוציאליסטית ולאורך בסמטים, מטריות או סולפן. תן כבר לאומלל הזה לענות, מה אתה רוצה לדעת? מי ניצח בבחירות? בוש. תודה שבאת אלינו, בהחלט תיארת את אלינו באור יקרות, ונעבור לשיר. מה שרים היום אותי? הכנתי לך חביתה כמו במכמורת. או בדואי סינתטי. סינתטי, כמו במכמורת. אתה עושים לו חשבון, חלבי לי אותו. יש לך וקל לך מזמון, חלבי אותו, חלבי לך את כל המילון. בלבלי אותו, בלבלי. בלבלי אותו. איזה חביתה, ליי ליי. טי טי ליי ליי. טי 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 ליי ליי ליי. עד כאן אנחנו לחדר חדשות, מיקי ויעקב. יעקב! מיקי! יעקב, ספר מה קורה בניו יורק.